ארבל, על מה נעשית הסרטון? על מה נעשית הסרטון? אני לא יודע, אבל תשמע, זה קצת קשה, אז עם מי אתה חושב שכדאי לנו להתייעץ? על מה נעשית הסרטון? זה לא עוזר לי. על מה נעשית הסרטון? טוב, אז בוא נעשה על סרטון. אבל מה זה סרטון? נעשה בו סרטון. על מה נעשית הסרטון? אמרתי לך, זה קשה. אז אולי נתייעץ עם האבן הזאת? עם האבנים האלו? יש לי רעיון. ניקח כמה אבנים, נשאל אותם, ואחר כך נחטוף אותם. אין להם מה להגיד. אז זה לא כל כך עוזר לי. על מה בוא נעשית נבדוק את הסרטון? האבן הזאת. האבן הזאת יכולה להגיד לנו כל דבר אם היא תהיה אמיתית. המשך יבוא.